קופת רחל. זה איך הכדולה? יותר מ-5 זה לא זוכר. תעשי אותו ככה עם ה... איך הוא מתכופף. אני אצל אותו אם אפשר להחזיק אותו. דודי, לא... אמיר, ליקי, תיזהרי, תעשי טובה. אם היית משוך אותה טיפות על הראש. לא, ליקי, תחי אותה פה. יפה. כנס בה, כנס בה. הנה, הוא נוקד לנו. זהו, הנשך אותך. רגע, בוא נאכיל אותו. לא, הנשך אותך. תחזיק רגע. בוא, רוצה לאכול? הוא הנשך אותך, תיזהר. בוא תאכל. בוא. חמודי. הוא הנשך אותך. אל תדאג. מקסימום אם ינשך אותי לא נורא. בעדינות, בעדינות. אויסה, לא כולם. ככה. לא, לאט, לאט, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? כובד לובה. מה אתה רוצה? אתה? כן. אבל התוכי אתה עושה את זה, לא התוכי. זה קל להיות. לא, לא, מה, אני לא מגיק אותו, איך לבוא? אתה יותר מדי חזק. אתה תשבור לא את באתי, זה. זה אני, אבל הוא יכול בנטון. למשוך. נו. תן בראש. תן בראש. יש לך את זה, ליאור, יפה. אלה חיים באפריקה אלה. אלה חיים בדרום אמריקה אלה. היי, מה אתה נוקד, יא ג'אקו? יא תוכי. הגעת מדרום אמריקה, איך? ארזת יפה? טוב, יאללה גבר, הכל קול איתך, הוא יכול לעוף? כן, די, זה הוא נופל. אל תדאג, הוא לא נופל, הוא לא יכול ליפול. הוא יכול לא, הוא חתוך. חתכו לו את הכנפיים. לא, תדעו לו את הכנפיים. לצערי. מה נעשה? כשאני אתן לך זה חרבון. מה, נסיקה? מה, עצור? מה זה נחש? כן, זה נוסק, מה? אמיר מסתר. רגע, הוא מתקלח עכשיו, אתה מפריע. תאמיני, אני לא נסיקה, מה? מסכן. תן עוד איך נשיקה. עוד בוק. אין לי בעיה. נו. עוד מעט, חכה שהוא יירגע קצת ואז. צריך לראות שהוא יירגע קצת. ראית הוא? זה מים בשקט? אבא. גבר. אבא. הנה מחרבן עכשיו. מסטינו. הוא אומר אבא. אבא, אומר אבא. אל תפחדו. יאללה ביי.